טוב, אתה יושב? הילד נפרדה ממני. הילד נפרדה ממך? כן. מה, כבר יום רביעי? זה איך אני נופל עלי מרביעי, לא? בסדר, נו, אני יודע שנפרדנו כבר כמה פעמים. השבוע. אבל הפעם זה רציני, אני אומר לך, היא נפרדה ממני סופית, מיקי. סופית? כן. סופי סופי? ממש. אוקיי. זה לא אומר שזה הסוף, חביבי. אתה צריך לעשות לה מחווה, רומנטית. אבל משהו, אתה יודע, שיפיל אותה. אתה יודע כמה כאלו עשיתי לה כבר, מיקי? היינו, מה עשית? מה עשיתי? מה עשית, נו, דניאל? הבאתי לה כדורגל חדש. עשיתי לה גרפיטי בשירותים של הבנות. כן. בשיעור מלאכה, הכנתי לה מאפרה יפה. היא מעשנת? מה פתאום, השתגעת? דניאל, המחוות שעשית זה מחוות שלך. כדורגל, גרפיטי, תעשה לה דברים שמרגשים אותה. תמיד משהו שהיא תאהב, משהו שיעיף אותה, היא בת. אבל מיקי, אתה צודק. ברור. מה דעתך לכתוב שיר? שיר? כן. תכתוב לה שיר? לא יודע, מיקי, זה לא כל כך אני. דניאל, בינתיים דברים שהם אתה גרמו לה לעזוב ולמשטרה להתערב. אז בוא, תבין. תתחבר לצד שלה, אתה יודע מה אני אעזור לך? אני אעזור לך להתחבר לצד הרך שלך. גברת, סלים זה על הכיפק, אבל אם אפשר לעבור, זה יכול להיות נחמד. אוקיי, בוא נעשה עכשיו טייק ניסיון, אוקיי? אוקיי. אתה עכשיו שר את השיר שהילד הכי אוהבת, שהיא נמסה. אוקיי. משהו מרגש אותה. יש לי, יש לי את השיר. גו. בואי! בואי נו כבר נלך, אל תשאלי אותי, אל תשאלי אותי על, אני אבוא, אולי את תבואי, okay. אני אבוא. אוקיי, אוקיי, הבנו. אוקיי, זה היה ביצוע מאוד מעניין לבואי קלה, אני מניח, לא? לא, זה השיר בואי של עידן רייכל, אתה לא מכיר? אני כן, אתה? הרגע שרתי את זה. לא, שרת משהו, זה לא משנה. בוא, תשמע. אתה לא יודע לשיר. מה שיפה אבל בדבר הזה, שלא באמת צריכים לדעת לשיר. אתה הולך לשיר שיר ראפ. בשיר ראפ לא צריך לדעת לשיר, וזה עדיין מרגש ובועט. אני אוהב ראפ. כולם אוהבים ראפ. זה מדליק. אתה גם תשיר, אתה גם תכתוב. היי, מה זה? גם לכתוב, גם לשיר, מה זה? שיעורי בית. אתה רוצה לחזור אליה או לא? בטח שכן. יופי. לא שמעת את זה בקול שלי. בואי! לא. בשירה שלך יש כאב, אני מרגיש אותה באופן אישי. אני מדבר על כאב אחר לגמרי. אתה יודע, בנות, הן כאילו אוהבות שאנחנו פותחים את הלב. כן? כן. לא, אבל מיקי, אני לא יודע איך עושים את זה. אוקיי, חברים, אני ריכזתי פה את שניכם, ואני צריכה שתעזרו לי לחשוב על מתנה מגניבה למיקי. אוקיי? אורי, אתה פה כי אתה הילד הכי חכם במשפחה. תודה. נועם, אתה פה כי הבייביסיטר ביטלה ברגע האחרון. תודה. אוקיי. יש לי רעיון אדיר למתנה למיקי. אוקיי. ספר טוטוריאל של שפת התכנות APL. שעות של כיף. מיקי לא מתכנת. הוא צריך שפת תכנות פשוטה יותר. אולי JavaScript? אורי, זה סינית בשבילו. ספר בסינית זה רעיון מצוין. את רואה? אם אנחנו שמים את המחלוקות בצד ומשתפים פעולה... אז אתה בעונש לשבוע. יש לי. כן. בואי, נקנה לו פיצה. מי קונה פיצה בתור מתנת יום הולדת? את. ליום הולדת שלי שנה שעברה. אוקיי, אתה יודע מה, עם גישה כזאת, שנה הבאה גם לא יהיו תוספות. האם את מפחידה את הילד? ואותי. טוב, טוב, בואי פשוט נחשוב מה מיקי אוהב. אוקיי, בואו נחשוב. מה מיקי אוהב? תגידו לי, אתם לא מתביישים באמת? אני מסתכלת עליכם, אני אומרת, מיקי משקיע בכם, מיקי מטפל בכם, נותן מעצמו, מבלה איתכם, מגדל אתכם, אתם לא יודעים מה מיקי אוהב? לא. גם אני לא. איזה איש קשה. אוקיי, בסדר, אין ברירה. אנחנו פשוט נצטרך לגלות מה הבנות קנו לו ולקנות לו מתנה יותר מגניבה מהם. צפו סדרה חדשה, ראשון חמישי ב3, רק לילדי הוט בערוץ זום.